Great thing. Thank you so much. סליחה רק דקה, רובה, שימו לב, אתם מבינים? סורי, זה דקה מדהימה, הם אנשים מדהימים, חברים שלי עכשיו, וחברים שלנו, ותודה לכם שבאתם לפה. הוא הבסיס של המדינה, אני לא מפחיד אותו אפילו. אבל הם דקה מדהימה באמת, זה הכל מקורי, הכל אוריג'ינל, אה? אז מה אתה קרא לעשות? Thank you very much. I hope he said good things about us. Yeah. What a great pleasure.